קודקוד חמש, קודקוד חמש. הוא מציץ עגול. יש לי חמישה גפורים שרופים, צריך פינוי מיידי. קודקוד חמש, שומע? אל תזוז, תנופת! אל תירא בבקשה, יש פה גפורים פצועים! אני עדיין לא מלא אמרתי! איזה שקרתי, מאיפה אני מכיר אותך? תלחץ על ההדק ואני שופך לך את המוח! תן לך אוזני! סעיד, לך מפה! אלה שבויים של חמאס! אלה שבויים של אל-אקצה! ידיים למעלה! ידיים למטה, שכולכם עולים למעלה! שיט! אל-ג'יהאד! אל-ג'יהאד ולבטיח! גדי, מסתערב. די כבר, די! כולם לא רואים נשק או שאני הורג בעצמי! אוי, בטי, תראי איפה אני, בגיהנום! את שומעת, בגיהנום! למה מודת בפיגוע והשארת אותי לבד? איך התפוצץ והשארת אותי מאחור? אני רוצה למות, גדי! למות! אני יודע מי זה, הוא עשת הטיס אצלנו בחמישייה. אני מצטער, תמשיכו. תמשיכו, תמשיכו. או, גבירותיי ורבותיי, קבלו את הגדול מכולם, שי אביבי! יופי. אז מה קורה, ברוס? הכל מעולה, מר טרנטינו. מצוין, אז תראה שם עמדת בופה, תאכיל את עצמך קצת ואנחנו תכף מתחילים, אה? מעולה. וואו, גבירותיי ורבותיי, קבלו את הגדול מכולם, יוגב סלע! סוכר אחד, בבקשה. מכוני, מה אתה עושה פה? הוא הציע לי מחבל מתאבד. לא ידעתי שאתה מתעניין במשחק. לא במשחק, בבלונדיניות. אני צריך לחתוך לו את הגרון, וברגע האחרון אתה בא ויורה בו. באמת הגיע הזמן. שירה אלמוג! אהלן, מה שלומך? אנחנו מכירים? לא זוכר? אה, כן. אתה הבחור שהפריע לי באמצע המונולוג בהצגה. לא. אנחנו מכירים מלפני זה. אתה יוגב, נכון? וואלה, תזכיר לי. שי? אביבי, מהחמישייה? היית סטטיסט אצלנו בתוכניות. אה, נכון. לפני איזה 10 שנים. כן. וואלה. אז עכשיו אנחנו הולכים לשחק ביחד. כנראה שכן. שיהיה לך בהצלחה. אוקיי, חבר'ה, ברוכים הבאים לחזרה הראשונה של קוד אדום. אני סגי, אני העותר של הסרט. שלום, סגי. ואני מבטיח לכם שאני הולך לקרוא לכם את התחת, אבל אחר כך אנחנו נוציא יצירת מופת. אוקיי? תנו מחיאות כפיים לעצמכם. טוב, בואו קצת נכיר אתכם. מי רוצה להיות הראשון? אז אני שירה, ואני משחקת את פאני, שיש לה רומן עם מוחמד. ואני מאוד מזדהה עם הדמות, כי שכבתי פעם עם ערבי. יפה מאוד, שיר. אני מאיר, משחק את מוסטפה, שרוצה לפוצץ את כל היהודים.
ובשביל להזדהות איתו, אני פשוט מחליף בראש את היהודים בערבים, ואז אין שום בעיה. אני אורי, אני משחק מחבל מתאבד. אני חייב לציין שאני לא מאמין בהתאבדות. זה טוב. יוגב ומשחק זה השירה הקיומית שלי. שמוליק, אני המאבטח ברידינג ש... עושים לו את הראש בסוף. אני בטי, הלא מכוערת. ואני מקווה להצליח במשימה שלקחתי על עצמי לעשות דמות נשית חזקה ופמיניסטית במכנסונים. אוקיי, יש פה מישהו שעוד לא הכרנו? היי, אני מנשה, אני נסה לדאוב עליה. אני שי, אני משחק את גדי השבקניק. אבל יוגב לשחק את גדי, לא? לא, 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 לא. יוגב משחק את מוחמד, את האנטגוניסט של גדי. אבל כתבת זה במיוחד בשבילו. לא, בשביל שי, בשביל שי. גם אני זוכר שאמרת, יוגב. גם אני. גם אני. אוקיי! כולם על הרגליים! אל תתקרב! מוחמד. זה ייגמר רע או רע מאוד. לא, לא, לא. שי, שי. אתה משחק מהלב. אני רוצה שתשחק מהביצים. אני רוצה להרגיש את הזין שלך. יוגב, מוחמד שלך נגע בי. אוקיי. ואתם, תגידו לי, ככה רצים באימה? אני צריך שתרוצו כאילו קינג קונג רודף אחריכם ורוצה לזיין אתכם בתחת, ככה. מוחמד, זה ייגמר רע. לא שומע. או רע מאוד. שי, זה לא בורגנים פה, תצעק את הטקסט. שמע מוחמד, זה ייגמר רע. תצעק בפנים, לא בחוץ, ואל תשנה לי טקסטים. לא כתוב שמע מוחמד. מי אומר שמע מוחמד? אל תתקרב! אפילו לא מטר! סגי, זה בסדר שאני מאלתר צאתה לטקסט, כן? לא אומרים לא לגאון. שמע. בלי שמע. זה ייגמר רע. אל תמלמל. זה ייגמר רע. תצעק. או רע מאוד. תצעק בפנים. אני נותן לך לבחור. תסתכל עליי. מוחמד. זה ייגמר רע, או רע מאוד! הבנת? האמת שלא. מה לא הבנת? ההוראות שלך לא הגיוניות, סגי. מה, אז עכשיו יש לך בעיה עם הבימוי שלי? פשוט הייתי מעדיף שתהיה יותר ספציפי, זה הכל. מה אתה טוען? שאני לא ספציפי? לא, אני אומר שאתה אומר לי לצעוק... אבל בשקט, לעשות בפנים, אבל בחוץ, וכל ההוראות הסותרות האלה, אני פשוט לא... זה מה שקורה שמביאים סלב במקום שחקן. לאן זה? קצת האק של הגיע לי עד פה.
Yeah.